מהי תקשורת? תקשורת, הפצה בלתי ישירה של מסרים וקליטתם. כלי התקשורת ההמוניים העיקריים הם עיתון, רדיו, טלוויזיה ואתרי מידע חדשותיים. תפקידיהם העיקריים: עדכון הציבור במתרחש בארץ ובעולם, פרשנות של המידע, ביקורת ופיקוח על רשויות השלטון על ידי פרסום מידע על פעולותיהן. כדי שאמצעי התקשורת יוכלו לדווח ללא הפרעה וללא הגבלה על התרחשויות, מידע מסוגים שונים, ויוכלו לשמש במה לעמדות שונות ומגוונות, כלי התקשורת צריכים להיות עצמאיים ובלתי תלויים ברשויות השלטון. קיומה של תקשורת חופשית הינו תנאי הכרחי לקיומו של משטר דמוקרטי, המבוסס על עיקרון הגבלת השלטון ועיקרון השמירה על זכויות אדם ואזרח. זכות חופש הביטוי וזכות הציבור לדעת. המדינה הדמוקרטית מחויבת לקיים את הזכויות לחופש הביטוי ואת זכות הציבור לדעת. אמצעי התקשורת מאפשרים קיומן של זכויות אלה. הזכות לחופש הביטוי. הזכות לחופש הביטוי היא אחת מזכויות האדם הבסיסיות והיסודיות שמוענקות לכל אדם. לכל אדם יש הזכות להחזיק בדעות עצמאיות משלו ולבטא את עצמו מבלי שיגבילו אותו, וכן זכותו לקבל מידע מאמצעי התקשורת ולמסור להם מידע. הזכות לחופש הביטוי, בגלל חשיבותה, מעוגנת באמנה, בהכרזה ובפסיקות בג"ץ. זכות זו אינה מוחלטת ובלתי מוגבלת. הזכות מתנגשת לעתים עם זכויות אדם אחרות, כמו הזכות לשם טוב, הזכות לפרטיות, הזכות להליך הוגן. זכות זו אינה כוללת את הזכות לחשוף את חייו הפרטיים ואת אמונותיו של מי שאינו איש ציבור, אלא אם הסכים לכך. במקרים של התנגשויות בין חופש הביטוי וזכות הציבור לדעת ובין זכויות אחרות, יש למצוא את האיזון בין שתי הזכויות, ערכים ויעדים אחרים במדינה. האיזון נעשה בחוק על ידי המערכת המשפטית. זכות הציבור לדעת. זכות הציבור לדעת היא זכותו של כל אזרח לדרוש ולקבל מידע אודות המתרחש בשלטון, בחברה ובמדינה. במסגרת זכות זו כלולה גם החובה החלה על השלטון לידע את הציבור בכל הנוגע למדיניותו ולפעולותיו. מטרת החוק היא לעגן את הזכות לחופש המידע ולקבוע את האיזונים בין חופש המידע לבין הצורך בשמירה על סודיות המידע לשם הגנה על ערכים ואינטרסים אחרים. תקשורת חופשית היא אחת מהמנגנונים הבלתי פורמליים להגבלת כוחו של השלטון. הקשר בין מימוש זכויות היסוד, חופש הביטוי וזכות הציבור לדעת לבין קיומה של תקשורת חופשית. כלי התקשורת מממשים את זכות הציבור לדעת ואת הזכות לחופש הביטוי. 1. על ידי פרסום וחשיפת מידע אודות המתרחש בצמרת השלטון ובחברה. 2. על ידי הצגת מגוון דעות ואלטרנטיבות בנושאים שונים לציבור הרחב. 3. מידע זה מהווה כלי חשוב לגיבוש עמדותיו של הציבור בנושאים שונים. מהי תקשורת ההמונים? תקשורת ההמונים היא סוג של תקשורת חברתית, בעלת קהל יעד גדול, אנונימי ומגוון. תקשורת זו היא פומבית וגלויה, ומעבירה במהירות מסרים ומידע באופנים שונים. התקשורת שואבת את המידע שהיא מפרסמת ממגוון מקורות מידע, אשר תורמים לה להיות חופשית ובלתי תלויה בשלטון. היא שואבת את כוחה ממידע שנמסר מהציבור, מסיקור אירועים שונים וממידע שנמסר המערכת השלטונית. המערכת השלטונית עושה זאת באמצעות דרך רשמית, מנגנונים של דוברות ויחסי ציבור הנותנים שירותים שונים לתקשורת. ובנוסף עושה זאת בדרך לא רשמית על ידי הדלפות. הדלפות של השלטון על אודות תהליך קביעת המדיניות. מטרת ההדלפה מסוג זה היא לבחון את תגובת הציבור למדיניות המוצעת או להרגילו למדיניות חדשה. תגובת הציבור מסייעת לקובעי המדיניות לקבוע את החלטתם הסופית. הדלפות של פוליטיקאים שנועדו לקדם אינטרסים אישיים, והדלפות של פוליטיקאים שנועדו להביא לביטול החלטה או לשהיית תהליך קבלתה. תפקיד התקשורת במדינה הדמוקרטית. 1. תפקידי התקשורת במדינה הדמוקרטית. 1. הבניית עולם המושגים הפוליטי של האזרחים. התקשורת מעצבת את המציאות הפוליטית של רוב האזרחים, מכיוון שהציבור שואב את רוב המידע שלו מכלי התקשורת. 2. גיבוש השקפת העולם הפוליטית של האזרח. במדינה דמוקרטית, בה מתקיים עיקרון שלטון העם, מוטלת על האזרחים החובה להעריך את תפקודו של השלטון. כדי שציבור האזרחים יוכל למלא חובות אלו, ניזון הציבור במידע ובהערכות אותנו מקבל מאמצעי התקשורת, המסייעים לו לגבש את השקפת עולמו הפוליטית. האמצעים בהם משתמשים כלי התקשורת. סיקור, מתן אינפורמציה בתחומים החברתיים-כלכליים השונים.
ביקורת, חשיפת מחדלי השלטון ויצירת דעת קהל. מתן במה, מעניקה במה לשלטון ומאפשרת לו לשכנע את הציבור כי המדיניות שלו היא המדיניות הנכונה, ובו זמנית היא מעניקה במה לכל אזרח המעוניין להציע מדיניות חלופית למדיניות השלטון, ומבקש לנסות ולגייס תמיכה במדיניות זו. צורות של עיתונאות שנובעת מהשקפות עולם שונות. עיתונאות מדווחת. תפקיד העיתונאי הוא לדווח לציבור וליידע אותו על הנעשה במדינה. הדיווח העיתונאי צריך להציג את הדברים ללא נקיטת עמדה, מתוך רצון לסרטט תמונה מאוזנת. יש לשים לב שדיווח אובייקטיבי לגמרי אינו אפשרי. עיתונאות מעורבת. העיתונאי הוא אדם בעל השקפת עולם מגובשת וברורה, ומתפקידו לנסות ולהשפיע על הנעשה במדינה. עבודתו העיתונאית צריכה לשקף את עמדותיו ואת נטיותיו. בין בעלי גישות אלו יש עיתונאים הרואים עצמם כמייצגים את האינטרס הציבורי, כלומר, את האינטרסים של כלל הקבוצות בחברה. לעומתם, יש עיתונאים הרואים עצמם כמייצגים קבוצות מסוימות בחברה. חדשות. פירושן סיקור נושאים מתחום האקטואליה והפוליטיקה, הן בתקשורת האלקטרונית והן בעיתונות הכתובה. הגורמים המשפיעים על בחירת הנושאים שיסוקרו בחדשות. הגבלות האורחים, זמן שידור או גודל הכתבה בעיתון. הגבלות מכוח החוק או הסדרים המגבילים את חופש פעולותם של העיתונאים. מניעים כלכליים שיביאו להתערבותם של בעלי הממון בשיקולי עריכה. קבוצות אינטרס שונות. תחרות בין אמצעי התקשורת על ראשוניות או בלעדיות בפרסום ידיעה. תחרות זו משפיעה על מה יופיע ואיך יופיע בתקשורת. הבניית מציאות המושעת מחוסר גורמים הנ"ל לוקה בחסר משום שבעקבותם הצופה עלול לגבש לעצמו השקפת עולם פוליטית מוטעת שמושמעת מהפרסומים בתקשורת. הבניית מציאות המושפעת מגורמים הנ"ל לוקה בחסר משום שבעקבותם הצופה עלול לגבש לעצמו השקפת עולם פוליטית מוטעת שמושפעת מהפרסומים בתקשורת. מידת עצמאות התקשורת. במדינות דמוקרטיות, השלטון מתערב במידה מועטה בפרסומי התקשורת, וישנם הסכמים והסדרים בין השלטון והתקשורת. לעומת זאת, במדינות הלא דמוקרטיות, התקשורת נשלטת על ידי השלטון וכפופה לו בחוקים ובצווים. בישראל, כמו במדינות דמוקרטיות רבות, קיימות הגבלות על התקשורת. הגבלות אלו קשורות ליחוסותן של הזכויות לחופש הביטוי וזכות הציבור לדעת, ובמהלך השנים הוטלו בתקופות מסוימות הגבלות שונות על התקשורת על מנת להתאים את התקשורת לצרכי המדינה. הגורם הראשון המשפיע על עצמאותה של העיתונאות הוא חוקים העוסקים בתקשורת הכתובה והאלקטרונית בישראל. בנוסף, עצמאותה של התקשורת מוגבלת באמצעות פסיקת בתי המשפט, לדוגמה מקרה בג"ץ כל העם. בשנות ה-50 פרסם עיתון בישראל ידיעה כי ישראל עומדת להעמיד 200,000 חיילים לרשות ארצות הברית, במידה ותתפתח מלחמה בין ארצות הברית לברית המועצות. העיתון כל העם כתב שישראל מספסרת בדם הנוער היהודי. שר הפנים החליט לסגור את העיתון. השר סגר את העיתון על בסיס פקודת העיתונות, על פי המוסמך השר לסגור עיתון אם יימצא כי העיתון ופרסומיו פוגעים בביטחון המדינה ומסכנים את שלום הציבור. העיתון עתר לבית המשפט העליון ביושבו כבג"ץ נגד סגירת העיתון. העותרים טענו כי סגירת העיתון משמעה פגיעה בחופש הביטוי והעיתונות. בית המשפט קבע את העתירה והורה על פרסומו המחודש של העיתון. בית המשפט קבע בפסיקתו כי ניתן להפעיל את פקודת העיתונות רק כאשר השר יכול להוכיח כי יש בפרסום סכנה ממשית לשלום הציבור. בפסיקתו התבסס בית המשפט על הכרזת העצמאות. מפת התקשורת בישראל. מאז תחילת שנות ה-80 חלים שינויים רבים במפת התקשורת בישראל. בהופעת אמצעי תקשורת חדשים, בריבוי אמצעי התקשורת, בסוגי הבעלות על התקשורת ובתהליכי ההפקה, הייצור וההפצה של התכנים בתקשורת. שינויים אלו משקפים שני תהליכים עיקריים. הראשון הוא תהליך ההפרטה, העברה לבעלות פרטית. השליטה של התקשורת אינה עוד בידי הממשלה, אלא בידי אנשי עסקים וקבוצות שליטה מהמגזר הפרטי. השני זה ביזור, פיצול, אי ריכוז. אין עוד נתיב אחד למידע, ובעקבות כך הציבור נחשף לריבוי מסרים. תהליכים אלה משפיעים על עיצוב הזהות הקולקטיבית הישראלית לכיוונים של גיוון וריבוי זהות. מידת עצמאות התקשורת. עוד גורם המשפיע על עצמאות התקשורת הוא אופי הבעלות על אמצעי התקשורת. רוב העיתונות הכתובה מוחזקת בבעלות פרטית וגם התקשורת האלקטרונית כוללת אמצעי תקשורת ממלכתיים ופרטיים.
התקשורת הממלכתית אינה כפופה לרשויות השלטון, אלא לרשות ציבורית עצמאית. יש ערוצי תקשורת רבים שבהם נחשפים בפני הציבור מקורות מידע רבים ומגוונים מהעולם כולו. מציאות זו מקטינה את תלותם של העיתונאים בשלטון. קיומו של פלורליזם פוליטי יוצר מאבקים בתוך המערכת הפוליטית ומגביר את תלותה של המערכת הפוליטית בתקשורת. התקשורת בפוליטיקה. לתקשורת השפעה רבה על התנהגותו הפוליטית של הציבור. יש לה כוח להשפיע עליו, הן כפרט והן ככלל. התקשורת מעצבת את דעת הקהל, ומצד שני מבטאת אותו. מכוחו של תפקיד זה נגזרת עוצמתה הפוליטית של התקשורת. לכוחה הרב של התקשורת השלכות חיוביות ושליליות על החברה והמשטר הדמוקרטי. 1. הבניית המציאות. אחד מתפקידיה של התקשורת במדינה דמוקרטית הוא לסייע לאזרחים לגבש דעותיהם ולעצב את השקפת עולמם הפוליטית. אלא ששום כלי תקשורתי אינו אובייקטיבי לחלוטין. לכלי התקשורת השונים יש אינטרסים ומניעים המושפעים מהגבלת האורחים, התערבות בעלי הון, קבוצות אינטרס שונות ותחרות בין אמצעי התקשורת השונים. 2. קביעת סדר היום הציבורי. חשיפת המידע בתקשורת ביחס לנושא מסוים יוצרת תגובה של הפוליטיקאים. קביעת סדר היום הציבורי על ידי התקשורת מהווה יתרון מצד אחד, משום שנושאים המדוברים בתקשורת יזכו להתייחסות הפוליטיקאים. אך מצד שני, זהו גם חיסרון, משום שיש נושאים חשובים שאינם זוכים לתשומת